וואו. לא יודעת. מתי ביום כאילו? בלילה, מתישהו רגע אחד כזה, לא מחייב. בלילה. בלילה. ומה את עושה? את מרגישה כאילו בדרך, והאם את יכולה להדגים לנו על הבובה? איפה גופנית כזה? זה הרגע שבו הוא יעניק לך את הבובה, ואז... הוא יעניק לי את הבובה. הוא יעניק לך את הבובה, ואת תרגיש כמו... אוקיי. תרגישי חופשי. אוקיי. מצוין. אם תוכל להראות לנו מחווה גופנית שהיית עושה כשאתה מרגיש בודד. הייתי בודד? על הבובה. על הבובה. צריך שתי ידיים? תרגיש חופשי לעשות מה שבא לך. אם אתה רוצה שתי רגליים, קח שתי רגליים. בואי לפני. לא. ממתי את מרגישה הכי בודדה? לא. when do you feel the... בערב. Please show us, אנא תראי לנו על הבובה, מה את היית עושה על הבובה כשאת מרגישה בודדה. Show us, when you feel lonely, what do you do? On the paper. Yes. דודו? זה הכל. Thank you. תעשה לנו דוגמה. תעשה לנו דוגמה. כשאתה מרגיש בודד, מה היית עושה? אתה יודע מה? שאני מרגיש בודד, אני קצת הגרביים הזכותות שלי. אני לא יודע זה מה שאני תצפה ממך. תרגישי חופשי. מה אתה רוצה שהיא תעשה? מה שהיא רוצה. אנחנו בגרביים. תרגישה הכי בודדה? מה את היית עושה לבובה? גופנית שקשורה למשהו שאת רוצה לעשות כשאת מרגישה בודדה? תודה. תודה רבה. יש לך בן או בת זוג? מתי את מרגישה הכי בודדה? כן, באיזה סיטואציות, באיזה זמן? מה? כשעצובה? את יכולה להדגים על הבובה איזושהי מחווה שאת רוצה לעשות כאשר את מרגישה בודדה? זה קרב. תודה רבה. יש לך בת זוג? לא כרגע. אוקיי. מתי אתה מרגיש הכי בודד? בלילה. אוקיי. אתה יכול להראות על הבובה איזושהי מחווה גופנית שקשורה לסיטואציות שבהן אתה בודד? תודה רבה. עכשיו, אתה מרגיש הכי בודד? כן. באיזה סיטואציות, באיזה זמן? או רגע קטן, זה יכול להיות כל דבר. ברגעים קטנים מאוד. תן דוגמה. בלילה, לפני שאתה הולך לישון, שיורד גשם, שיש שמש. דווקא באחרת צהריים עם פתאום וואו, מקורי. זה באמת מקורי. יכול להראות על הבובה איזושהי מחווה גופני? שבא לך לעשות כשאתה מרגיש בודד? לחפש את העיניים שלנו. אין לה עיניים, היא חסרת זהות, יהיה לה מתישהו. היית רוצה להסתכל עליה בעיניים? כן, הייתי מסתכל עליה, אבל מרוחק, אני ככה לא... מתי אתה מרגיש הכי בודד? כן, באיזה רגעים, סיטואציות, מצבים קטנים בחיים. לבד כשאני כשאתה לבד, אתה תוכל להדגים על הבובה איזושהי מחווה שבא לך לעשות כאשר אתה מרגיש בודד? כל דבר. הכי בודד. איזה זמנים, איזה סיטואציות. רגע קטן אפילו. כשלא מבינים אותה. כן?
תוכל להדגים על הבובה איזושהי מחווה שבא לך לעשות כאשר אתה מרגיש בודד? מה שאתה רוצה, כל דבר. כן. זהו, תודה רבה. יש לך בת זוג. לא, אין לי בת זוג כרגע, זה מאוד חסר לי גם. מאוד. מה הייתה השאלה השנייה? אני מרגיש הכי בודד שאני נמצא בלילה. בלילה? כן, כשאני בלילה ואין לי בת זוג אני מרגיש הכי בודד. ומה המחווה הגופנית שאתה מרגיש שאתה צריך לעשות שאתה בודד? חיבוק, במיוחד עם בובת גרביים. זהו הולך לישון? זה מה שעזר לי כשהיא נגעה בבובה, אמרתי, אני הייתי עושה את זה. טוב. אם אנחנו היינו מרגישים בודדים, אז הייתי רוקד.